אוקיי חברים, עכשיו אנחנו הולכים לעשות הדרכה, מה ההבדל בין סוגי התמחור השונים, ואיך בעצם כל פרויקט בתמחור אחר מתנהל. אז אנחנו בעצם הולכים להתחיל פרויקט חדש, ואנחנו בפרויקט הקודם התחלנו עם פרויקט פיקס. אני עכשיו אסביר לכם שנייה, לפני שאנחנו נגדיר את הפרויקט, נסביר לכם שנייה מה ההבדלים ביניהם. בגדול ההבדלים הם רק ברמת הנוטיפיקציות, הדאטה שאתם מקבלים, והעזרה שאתם מקבלים בדרך לדעת אם אתם כבר צריכים לבקש תשלום, אם אתם עדיין רווחיים, כל הדברים האלה, כדי למקסם את העבודה שלכם, שאתם תוכלו לעבוד כמה שיותר טוב מפעם לפעם ולשפר את ההתנהלות שלכם. אוקיי, אז ככה. אחרי שעשינו עריכת סרטון תדמית לעסק שברוך כאן, בואו ועכשיו נתחיל ליצור לו גם, בוא נגיד, בנק שעות של 3 סרטונים שיווקיים, אוקיי? אז אנחנו נקרא לזה סושיאל, בוא נגיד קמפיין סושיאל שיווקי. זה מה שאנחנו הולכים עכשיו לעשות ללקוח שלנו, ברוך קליין, אוקיי? עכשיו, יש לנו כמה דרכים למכור לברוך. אנחנו יכולים להגיד כזה סוג דבר. יש לנו להביא לברוך 3 סרטוני הדרכה. זה יעלה, בוא נגיד 300 שקל לסרטון, 3 סרטוני, לא משנה שיווק, בוא נגיד 300 שקל לסרטון, יוצא לנו 900 שקל, בסדר? בוא נגיד. וזה ייקח לנו 3 ימים. אוקיי, אז הוא יגיד לנו שבשביל שזה יעבוד, אנחנו צריכים להספיק לערוך את הסרטונים בשעתיים ו34 דקות, לערוך את הסרטוני סושיאל. אם זה נראה לנו הגיוני, אנחנו נמשיך עם זה, אם לא, אז אנחנו נדע בעצם שלא כדאי לנו לעבוד בצורה כזאת. אני ממליץ בפרויקטים גדולים יותר, לעבוד בצורה פיקס מההתחלה, אבל בפרויקטים קטנים כאלה, הייתי ממליץ לכם לעבוד או בבנק שעות, או לפי שעה. עכשיו, מה ההבדל בין בנק שעות ללפי שעה? העיקרון הוא בעיקר הנושא של מתי משלמים לכם את הכסף. שילמו לכם על, בוא נגיד, 10 שעות מראש, אוקיי? אז אם אתם לוקחים 350 שעה, זה יוצא 3,500 שקל. עכשיו, הלקוח שלכם ישלם לכם מראש, ואתם תצטרכו לנצל, לעבוד בתוך ה10 שעות האלה. זאת אומרת שברגע שסיימתם את ה10 שעות האלה, תצטרכו לשאול את הלקוח, אתה רוצה לקנות עוד בנק שעות? ואז אנחנו בעצם נוסיף לבנק כסף, ואז בעצם יהיה לו עוד זמן. דרך כלל עובדים ככה בשיטה שאתם רוצים לעבוד בצורה ברורה, בן אדם קנה את החבילה שלו, אנחנו הערכנו שזה ייקח 10 שעות, והלקוח אישר את זה, ואנחנו עדיין נשארנו מוגנים ובאזור השעתי. זאת אומרת, אמרנו לו, יש לך 10 שעות, אנחנו מקווה שנסיים, אם אנחנו לא מסיימים, אנחנו אומרים, אנחנו רוצים הערכה של עוד 5 שעות, וכן הלאה. אוקיי? ההבדל פה יהיה שכל הדאטה שאנחנו נציג כאן, יהיה דאטה שבעצם אומר כמה נשאר לך, כמה שעות נשאר לך, כאילו, כמה שעות לצורך העניין, ישראל חייב לברוך, שהוא הלקוח, אוקיי? ישראל זה בא לסטודיו כאן, כמה ישראל חייב לברוך שעות, כי ברוך שילם לו על 10 שעות, אוקיי? ובלפי שעה אנחנו נעבוד בצורה אחרת. לצורך העניין, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח, אנחנו אומרים ללקוח, אנחנו לוקחים 350 לשעה, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה זמן זה ייקח, אין לנו בעיה לתזכר אותך, ברגע שזה יהיה 10 שעות, כדי שלא, איך אומרים, כדי שלא נעבוד יותר מדי שעות, ובסוף נביא לו חשבון ממש גדול. או שאנחנו יכולים לבחור תאריך קבוע שאנחנו, בוא נגיד, מבקשים את התשלום, אוקיי? ואז אנחנו יכולים להמשיך, אוקיי? בואו נעשה שנייה ניסיון על זה, אבל שנייה אחת לפני שאנחנו נעשה ניסיון, אנחנו נעבור ואני אסביר לכם גם מה ההבדל בין בנק שעות לריטיינר. ריטיינר, הסכום מתחדש קבוע, אוקיי, אנחנו נמשיך. בריטיינר, מה שקורה זה שבעצם יש לנו ריטיינר מסוים, בוא נגיד, אנחנו עושים 2,500 שקל ריטיינר, שאנחנו עושים שיווק לבן אדם, אנחנו רוצים, עדיין אנחנו לא חייבים להגביל את זה בשעות, אנחנו כל חודש עושים, לא יודע, 3 פוסטים, 3 סרטונים, מעלים לו דברים לסושיאל, כל מיני סוגי דברים, או כל דבר, כל אחד והתחום שלו, אנחנו יכולים כן להגיד שאנחנו רוצים להגביל את זה ל10 שעות, ושלא נעבור את ה10 שעות האלה, ולא תמיד מגבילים בריטיינר, אוקיי? ואנחנו יכולים לבקש תאריך של ההתחלה, פשוט או לסמן איזה סוג תדירות, חידוש, כי יש כאלה שעושים ריטיינר שבועי גם, או ריטיינר של רבעון. אז יש לכם פה את האופציות, ואתם עושים להמשיך. ברגע שאתם עושים להמשיך, יהיה לכם כמובן את ה-AI שעוזר לכם לפתח את הפרויקט, ויהיה לכם כאילו כרטיסיות לכל חודש. אם אתם רוצים לראות איך זה עובד, אז נעשה המשך, אוקיי? ואתם בעצם תראו שיש לנו כאן את הקמפיין של שיווקי, ריטיינר,
אם אנחנו נלך לשלבים, יש לנו בעצם את השלבים שהולכים להיות במאי, אוקיי? ואת המשימות שהולכים להיות במאי, אוקיי? אז זה בעצם מה שקורה כאן. אוקיי? אם אני עכשיו ארצה לשנות, זאת אומרת, בהגדרות פרויקט אני לא יכול לשנות עכשיו את הסוג פרויקט. למשל, אני לא יכול עכשיו להפוך את זה ללא ריטיינר. למה? כי כל המערך בפנים עובד בצורה אחרת, אוקיי? אז אני אלך איתכם שנייה אחת ונפתח שוב פעם פרויקט של, בוא נגיד, נקרא לזה משהו ששעתי, שעורך וידאו יכול לעשות, ובוא נגיד, אפילו, לצורך העניין, ישראל ישראלי הוא עורך וידאו שעכשיו הוא הולך לצלם 8 לקוחות של ברוך קליין, ולבקש להם המלצות, הוא הולך לערוך את זה. עכשיו, הוא לא יודע כמה זמן זה יכול לקחת, זה יכול לקחת ממש הרבה זמן. זה יכול לקחת, הוא צריך לנסוע למקומות, הוא צריך לתאם עם 8 האנשים האלה, ימי צילום, הוא צריך לצלם אותם, לערוך את זה, לשלוח לברוך. קיצור, יש לו פה חתיכת עבודה. לא היינו אותם חייבים את זה פיקס, כי אנחנו לא יודעים לאיזה בור אנחנו נכנסים. בנק שעות גם אנחנו לא באמת יכולים לדעת. אז בואו נעשה לפי שעה, אנחנו לוקחים 350 לשעה, אנחנו נגיד בתור התחלה שזה כנראה ייקח לנו 10 שעות, אוקיי? לא, בואו נגיד ככה, נעשה חישוב יותר מהיר. התוכנית שלנו זה לצלם 8 אנשים, ייקח לנו, בואו נגיד, לצלם כל אחד בסביבות השעתיים, אוקיי? וייקח לי לערוך, בואו נגיד, כל אחד חצי שעה, כן? אז זה בערך יוצא 20 שעות, אוקיי? עכשיו, אנחנו לא, זה התקרת שעות לתשלום שאנחנו בכל מקרה נרצה לשלם. אנחנו יכולים להגיד כבר ללקוח, יש לי הערכה של 20 שעות, בוא תשלם לי מראש. אבל בוא נגיד, אנחנו לא רוצים ישר להכניס אותו יותר מדי, אנחנו נעבוד בשיטה הזאת כרגע, ואנחנו הולכים להתחיל לעבוד. אוקיי? עכשיו בשלב הזה, אנחנו יכולים לפתוח פה ידנית משימות, ולכתוב תיאום צילומים עם כל האנשים האלה. במקום זה, אני הולך שנייה ל-AI ואני אומר לו, הפרויקט, אני אפילו אקליט לו בהקלטה. אוקיי? הפרויקט הוא פרויקט של לצלם 8 סרטוני המלצה לברוך קליין, לצלם את הלקוחות שלו, אוקיי? ואנחנו צריכים לתאם עם כל אחד יום צילום, ואנחנו צריכים לערוך כל סרטון כזה, אוקיי? ולשלוח ללקוח תיקונים. זה כל מה שאנחנו צריכים. אוקיי, הוא קלט את כל מה שאמרתי, זה היה לי יותר קל אפילו מלהקליד את זה, ובואו נראה את הקסם קורה, אוקיי? עכשיו, בואו נעשה, הוא שואל ככה, אם אנחנו רוצים את המשימות לכל לקוח בנפרד, או כל שלב, למשל, תיאום עם כל הלקוחות, משימה אחת גדולה, ואז יהיה לנו את הכל. לא, אני אוהב לעבוד מסודר, לדעת שכל לקוח סיימתי איתו וזה. אז בואו נעשה משימה לכל לקוח, ונכתוב לו, אני רוצה שהכל יהיה פר לקוח. בוא נגיד סתם ככה. אוקיי, משימה לכל לקוח, ויהיה לנו בפנים. אוקיי, אפשר לעשות את זה בצורה כזאת. אין לי כרגע את השמות, יהיו לי בהמשך, אבל אני רוצה שלכל לקוח, בוא נגיד, אתה תכתוב לקוח 1 ולקוח 2, אבל אני רוצה שבכל לקוח 1 ולקוח 2 יהיה לי תיאום יום צילום, תתי משימות בפנים. יש תיאום יום צילום, עריכה של הסרטונים, ושליחה לאישור לברוך, אוקיי? כל הדברים האלה אני צריך שיהיה, אוקיי? אז בעצם מה שאני אמרתי לו, אני כרגע לא יודע איך יקראו ללקוחות של ברוך, ואיזה מהשמונה כל אחד, כל מיני דברים כאלה. אז בואו נראה מה הוא מכין לנו כאן, אוקיי? אוקיי, הוא שם לנו, ישר הוא שם לנו לעבוד על לקוח ראשון ולקוח 2, אבל כאילו שאנחנו יכולים כבר להתחיל לעבוד על זה. בואו נכבד את זה שנייה רק. בואו נעשה סיום והתחלת עבודה, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה קרה. נוסיף לנו לקוח 1, אם אנחנו נלחץ עליו, אנחנו נראה, נוסיף לנו תיאום, יום צילום, עריכת הסרטון, שליחה לאישור ברוך ותיקונים. אוקיי, הוא עשה בעצם כאן את כל החלק, זאת אומרת, הוא עשה בשבילנו את העבודה לכל לקוח, ואני יכול במהירות, בדאבל קליק, לכתוב פה, ללקוח הזה קוראים יוני, וללקוח הזה קוראים ישראל, ולכל אחד בתוך התיאור אני יכול ללכת אחר כך ולהכניס את המספר טלפון שלו, או כל מיני סוגי דברים, או אפילו לשלוח לו איזה קישור קישור, לכל לקוח יהיה את הקישור של הדברים שלו, פרטים מסוימים. אני עושה לעצמי כזה רשימה של משימות, ואני יכול לטפל בכל אחד מהם, אוקיי? אני רואה שלחצתי על הפעמיים, אז זה נהיה עוד פעם לקוח אחד. אוקיי, עכשיו, אז עד לכאן בעצם הראיתי לכם
איך אנחנו יכולים לפתוח תוך שניות את הפרויקט. עכשיו, מה ההבדל באמת בין פרויקט פיקס לפרויקט ריטיינר? לפרויקט שעתי. פרויקט שעתי אנחנו רואים שיש לנו עכשיו 8 משימות פתוחות, אנחנו רואים ש0 שעות נצברו. אם אני עכשיו רוצה לשנות איתכם ביחד ולהראות לכם מה יקרה אם אני עכשיו אכתוב שעבדתי על הלקוח הזה 10 שעות, אוקיי? מה שיקרה, שהוא יכתוב לי, מצב הרווח שלך זה 3,500 שקל, למה? כי אנחנו עובדים ב-350 שקל לשעה, ועבדנו 10 שעות, אוקיי? אם אנחנו נכתוב עכשיו על הלקוח, על ישראל, אנחנו נכתוב עוד 10 שעות, שזה בדיוק הרווח שלנו שאנחנו אמורים לקבל, אז הוא יכתוב לנו מצב הרווח שלכם, והגעת לתקרת השעות שהגדרת לפרויקט, כי אנחנו הגדרנו שזה ייקח 20 שעות, אז מה שהוא יגיד לנו לעשות זה להפיק שלב תשלום, אם כרגע אין לנו בשלבים כלום, כי אנחנו עובדים בשיטה של משימות, אוקיי? אז פה אני יכול ללחוץ הפקת שלב תשלום, ולבקש תשלום על השעות, על צילומים, אוקיי? עכשיו אנחנו סיימנו בעצם, בוא נגיד, לעבוד על כל הדבר הזה, אז יש לנו בעצם את השלב, ואנחנו יכולים לבקש שלב תשלום, ואנחנו בסרטונים הבאים, אני אראה לכם בעצם מה ההבדל בין השלבים, ונסביר לכם את זה איך שזה עובד בצורה הכי טובה, אבל פה בעיקר אני רוצה להראות לכם דבר ראשון, מה ההבדל במהות של פרויקט שעתי לפרויקט של בנק וכן הלאה. אז למשל כאן, מה שיקרה עכשיו, זה שאם אני ארוך ואני אוסיף עוד שעתיים עבודה, אוקיי? אז הוא כבר יראה לי שבום, זה נהיה אדום. חרגתם מתקרת התשלום, כי אנחנו נמצאים במצב שאנחנו תכננו שהוא ישלם לנו כבר בשלב הזה, אוקיי? אותו דבר יהיה לנו גם בבנק שעות, רק שם זה יעבוד הפוך, שם זה יעבוד, במקום שיראה לנו כל הזמן מה מצב הרבע שלנו, יראה לנו כמה זמן נשאר לנו לעבוד על הפרויקט, כדי שנסיים בעצם את הבנק. המטרה שלנו תמיד כאן זה לתת לכם overview מהיר על מה שקורה בתוך הפרויקט. אז בעצם הבנתם עד כאן מה ההבדל בין פרויקט שעתי, פרויקט בנק שעות, ואני אקח אתכם בפרויקט הראשון שעשינו, שזה היה עריכת סרטון תדמית לעסק, עשינו את זה בפתיחת, בהרשמה של המערכת, בתחילת הדרך, אנחנו ניכנס שנייה אליו, ואני אראה לכם שנייה שתראו מה ההבדל. כי כאן אנחנו רואים דאטה קצת שונה, אנחנו רואים למשל מה השלב הבא, ולא משימות. אנחנו רואים כאן כמה שעות יש לנו לעבוד על הפרויקט בשביל להישאר רווחי. ואנחנו רואים שיש לנו אפשרויות של שלבים מסוימים, של שלב תשלום, שלב של פגישה, שלב של משימות. אז בעצם כאן אנחנו בעצם מגיעים לדבר הבא, שזה בעצם ההסבר מה ההבדל בין השלבים ואיפה זה פוגש אותנו. את זה אנחנו אבל הולכים לעשות בתקשורת מול לקוח. בסרטון הבא שאני אעלה על תקשורת מול לקוח, שם אנחנו נדבר על זה. כי שם אנחנו רוצים להראות גם איך עובד דבר כזה, איך אנחנו מבקשים מקדמה, איך אנחנו מזמינים את הלקוח לפגישה, אוקיי? ואיך אנחנו שולחים תוצרים ללקוח. כל זה יהיה בסרטון הבא של תקשורת מול לקוח, ויהיה לכם שם גם הסבר איך הלקוח מקבל כל דבר, אתם תראו את זה בפועל איך זה עובד. שימו לב גם, הראיתי לכם כזה תוך כדי, אפשר להזיז ולשנות את הסדר של שלבים, אפשר להזיז ולשנות את הסדר של משימות, הכל מאוד מאוד בקלות. אז נתראה בסרטון הבא.